מאמינים בקדוש ברוך הוא? כן. אז איך זה הולך ביחד? תגיד מה, איך זה הולך ביחד? מה הסתירה? אוף! אז בואו רגע נניח את השאלות שבהן פתחנו. בואו נספר סיפור. היה אדם אחד שהיה מנעולן. הוא מוכה לפתיחת מנעולים, לפריצת מנעולים תקיעים. אגב, היום, ממש ילדים אמורים, היום בדרך, בדרכי מירושלים, לאזור המרכז, נסענו ככה אחרי איזה אוטו של מנעולן, אני חושב שם עוד כך מנעולים, ויש שם גם כזה, הלוגו שלו שם, הסיסמה שלו, פותח שערים בחוכמה. אהבתי את זה. פותח שערים בחוכמה. אוקיי. אז היה מנעולן, שכל ימיו עסק בפתיחת מנעולים תקועים, או מנעולים כשהמפתחות עבדו, והגיע הזמן, הוא פורש לפנסיה. הוא פורש לפנסיה, ודלת אמרנו, ברוך השם, יותר הוא לא צריך לרוץ למחייתו, אבל עכשיו הוא רוצה לעשות משהו, איזה עיסוק בפנסיה, לעזור לאנשים. דרכה הוא היה מנעולן כל כך עסוק שכל מה שהוא יודע לעשות זה לפרוץ מנעולים. הוא לא רוצה כבר להמשיך לרוץ אחרי הכסף, אז הוא מחליט שעכשיו בפנסיה הוא ימשיך בעיסוקו הקודם, אבל הפעם לא כמקצוע שהוא מקור הכנסה, אלא הוא מקים גמ"ח. גמ"ח, אני לא יודע איך נקרא לו, מוציא ממסגר, גמ"ח פותח שערים בחוכמה. זה גמ"ח, הוא גמ"ח שהוא, יש מספר, הוא מפרסם לאנשים, ואפילו הוא מקבל אישור מרבנים, אפילו בשבת. למה? כי לפעמים גם בשבת. יכול להיות שאלה של פיקוח נפש, אם אז חלילה, למשל יוצאים מבית, ויש ילד בבית, והדלת נטרקה, ואני לא יכולים לפתוח, זה לא ברור כזה. בקיצור, יש לו גמ"ח, שבעה ימים בשבוע, 24 שעות ביממה, כולל בלילה גמ"ח, הוא מעמיד כמובן, זה לא בתשלום, אבל הוא מעמיד את עצמו לאנשים שנתקעו בפנים או נתקעו בחוץ. זה יכול להיות בתוך הבית או מחוץ לבית, בתוך המכונית או מחוץ למכונית, או כל הגמ"ח פותח שערים בחוכמה. וכך הוא עושה יום-יום, ואנשים מכירים את הגמ"ח, אנשים באמת מתקשרים אליו, יום אחד מי שמתקשר אליו אומר שבאיזה מקום הוא אתם מופנים, לא יכול, אין לו מפתח, לא יכול לצאת, הוא בא ופותח ומציא אותו, שמח וטוב לב, וחוזר לביתו אחרי שהוא באמת הוציא את אותו אחד שנתקע בתוכו, ומגיע הביתה, הוא לא מספיק להגיע הביתה, ו... משטרה מחכה לו ליד הבית. ולא סתם שמשטרה מחכה לו ליד הבית, אלא בעצם גם עוצרים אותו. מבקשים להתלוות אליהם לתחנת משטרה, אז מה חטאי? מה חטאי? מה פשעי? אומרים לו, בגלל מה שאתה עושה, מה אני עושה? אני עושה מצוות? אז אומרים, מאיפה אתה בא עכשיו? אז אומרים, הנה עכשיו לפני איזה... שעה, שעתיים התקשר אליי, מישהו תקוע באיזה מקום, הלכתי והוצאתי אותו. המוקד, מי התקשר אליך? הוא לא יודע. היה איזה עציר בתחנת משטרה, נתנו לו שיחת טלפון, במקום להתקשר לעורך דין, התקשר לגמ"ח. פותח שערים בחוכמה, אותו גמ"ח פותח שערים בחוכמה, הלאה, פתח, עוצר, שחררת עציר! עזר לאסיר לי לברוח ממשמורת, וברור לכולנו שזה לא בסדר, זה עבירה, אבל בעצם מה מודיעים בין זה לבין זה שאתמול הוא שחרר מישהו שנתקע בבית, ואז המצווה, התשובה היא מאוד מאוד פשוטה. כאשר אדם נתקע בבית במקרה לא מוצא את המפתח, הוא לא יכול לצאת, הוא לא מצא את המפתח, אבל המדינה לא רצתה שהוא יישאר נעול. אבל כאן במקרה של האסיר,
הרי המדינה רצתה שהוא יישאר נעול. ולכן כשאתה הלכת והוצאת אותו, אתה בעצם פעלת נגד רצון המדינה. וזו הפעולה. הפעולה נגד רצון המדינה. בעצם מה שעשינו עכשיו, זה למדנו ביחד סוגיה בגמרא, בבא בתרא, דף י. דף י, עמוד א', מקור 4. שני אנשים, מוזכר בקודם רבי עקיבא, הזכיר אותו הרב קצין. רבי עקיבא הייתה מערכת יחסים מאוד מיוחדת בינו לבין הנציב הרומי, טורנוסופוס. טורנוסופוס הזה היה פילוסוף לא קטן, וגם היה גם מעין תלמיד חכם. היו להם הרבה שיחות פילוסופיות, אגב טורנוסופוס הוא בסוף גם זה שהוציא להורג את רבי עקיבא. ואחד הוויכוחים הפילוסופיים המעניינים מתקיימים בין טורנוסופוס לרבי עקיבא שם בגמרא בבא בתרא דף י עמוד א' מקור 4. וזו שאלה ששאל טורנוסופוס הרשאי את רבי עקיבא. אלוקיכם אוהב עניים ומפנימה אינו מפרנסם. אתה מבין שהקדוש ברוך הוא אוהב עניים? אז למה הוא לא עוזר להם? למה הוא לא דואג להם? אמר לו, כדי שניצור לנו בהם מדינה של גיהנום. אומר, כשיש עניים, אז אני, בזה שאני נותן עניים, אני עושה מצווה גדולה. מצווה עד כדי כך שמצילה עד עניינו. אמר לו, אדרבה, זו שמחייבתן לגיהנום. הוא אומר, זה מצווה? אני טוען שזה עבירה. הוא אומר לו, אמשור לך משל למה הדבר דומה. למלך בשר אדם שכעס על עבדו וחבשו בבית האסורים, וציווה עליו שלא להכילו ושלא להשקותו. והלך אדם אחד והכילו והשקעו. כששמע המלך, לא כועס עליו? אומר, המלך החליט בעצם להניש את עבדו במוות ברעב. חמש אותו בבית האסורים וציווה שלא להכילו ושלא להשקותו. והלך אחד מהעבדים, בניגוד לדינו של המלך, בניגוד להוראתו של המלך, בניגוד לפסקו של המלך, הלך והכיל והשקט את אותו אסיר. כשהמלך שומע, לא כועס עליו. הוא אומר למשל הוא טוב, כי אתם קוראים עבדים, שנאמר, כי לי בני ישראל עבדים. האמת היא, זה טורנוסופוס גם שואל שאלה אמיתית. מקודם דיברתי על סתירה בין אמונה לבין צדקה. הנה פשוט. אנחנו מאמינים בני מאמינים. אנחנו מאמינים שכל מה שקורה לנו, כל מה שקורה לכל אחת ואחד, ברמה האישית, כל מה שקורה לנו ברמה הלאומית, זה הכל יש יד מכוונת, זה הכל מהקדוש ברוך הוא. שום דבר לא קורה בעולם ללא רצונו של הקדוש ברוך הוא. אנחנו לא תמיד מבינים את חשבונותיו של הקדוש ברוך הוא. אולי אני אדייק, אנחנו אף פעם איננו מבינים את חשבונותיו של הקדוש ברוך הוא. אומנם יש כאלה שחושבים שהם כן מבינים, אבל כבר אומר הנביא, לא דרכי דרכיכם, לא מחשבותי מחשבותיכם. משה רבינו מבקש מהקדוש ברוך הוא, הרי נינה דוגר, אומר, כי לא יראה אני אדם בחי. אדם לא יכול להבין את החשבונות של הקדוש ברוך הוא. אנחנו יכולים לפעמים לדמיין אותם. לחשוב שאנחנו מבינים אולי כן, אבל מעשי, אף אחד לא יכול להתיימר שהוא יודע באמת דעתו של השם. היה אחד בהיסטוריה שנאמר עליו יודע דעת עליון, זה בלעם הרשע. מישהו טוען שהוא יודע דעת עליון, הוא כנראה מצרצף של בלעם הרשע. אבל אגב, גם בלעם הרשע לא הקדוש ברוך הוא מעיד עליו, אלא הוא מעיד על עצמו, כן? בכל אופן, אנחנו באמת לא יודעים את החשבונות, אבל כל החשבונות של הקדוש ברוך הוא. וכל מה שקורה בעולם, ייקח הקדוש ברוך הוא רוצה. ולכן אומרים חז"ל, שלא ערוד ממית, אלא אחר ממית. אנחנו מאמינים שלאדם קורה משהו, ככה הקדוש ברוך הוא רצה. עכשיו שאלה מאוד פשוטה. אם אדם נעשה חולה,
שהוא יהיה קונה, בוודאי שקדוש ברוך הוא רצה שהוא קונה. נכון, תראו, הוא נדבר בווירוס, נדבר בחיידה, כן, כן. אבל זה בדיוק מה שאמרו חז"ל, לא, עוד ממי תהיה להחל ממי. הקדוש ברוך הוא הרבה דרכים לו לפניו, הרבה שלוחים לו. ולכן הקדוש ברוך הוא של החיידה, של הווירוס, זה לא משנה. אבל הקדוש ברוך הוא לפי חשבונותיו של הקדוש ברוך הוא. אז בעצם כשאני הולך כרופא, למשל, לרפא אותו, אני פועל נגד רצונו של הקדוש ברוך הוא, הרי הקדוש ברוך הוא רצה שהוא יהיה חולה. אין הכי נמי! כך מסבירים רוב הראשונים את מה שאומרת הגמרא במרכות, על רפא ירפא, מכאן שניתנה רשות לרופא לרפא, מה אפשר לתת רשות? יש כמה הסברים, אבל הסבר הפשוט. כי לכאורה, רופא פועל רצונו של הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא רצה שהוא יהיה חולה, ואתה פועל נגד רצונו. אז אם אדם עני, ואם אדם רעב ללכת, לא רעב ללכת, לא הקדוש ברוך הוא רצה שהוא יהיה רעב ללכת, אם הקדוש ברוך הוא רצה. אז אם כך, כשאני הולך ונותן לו צדקה, אני פועל נגד מצוותו, שנגד מצוותו של הקדוש ברוך הוא. זה בדיוק המשל. הרי הקדוש ברוך הוא העניש את העבד שלא יאכל ולא ישתה, ואני הלך משבח לו משקעו. כששומע זה המלך, לא כועס עליו? בעצם, אם אני מאמין בקדוש ברוך הוא, די לא אני מאמין שכל מה שקורה בעולם זה מהקדוש ברוך הוא. אם אני כל מה שקורה בעולם זה הקדוש ברוך הוא, ממילא, כשאני פועל לשנות את המציאות, אני פועל נגד רצונו של הקדוש ברוך הוא. ולכן, לכאורה, אם אני מאמין בהשם, אז נותן צדקה ועבירה. זה העניין של תורה סופות. מעניין את התשובה של רבי עקיבא. אמרנו רבי עקיבא, אין שום לך משל למה הדבר דומה. רבי עקיבא עונה לו, כמעט אותו סיפור. בהבדל לך. דומה למלך שכעס על בנו. כל ההבדל הוא בין הסיפור שלי לסיפור שלך. אתה אמרת מלך כועס על עבדו, ואני אומר מלך כועס על בנו. וחבשו בבית העשוי. וציווה עליו שלא להכינו ושלא להשקותו. והלך אדם אחד והכילו בישכם. כששמע המלך לא דורון מסגר לו, המלך כעס על בנו, ככה בשעת, ברגע של כעס, ברגע של חמת זעם, החליט להמית את בנו. הלך מישהו והציל את בן המלך. אחרי הכל, המלך לא ישמח על זה. המלך לא ישמח. אגב, שאלה מעניינת. הייתי עונה או שכן או שלא, אני לא מכיר את מערכת היחסים בין המלך לבין בנו, אוקיי? אבל זו תשובתו של רבי עקיבא. ואז הוא אומר לו, אתה אמרת שאנחנו עבדים, אני אומר שאנחנו בנים, ואנה נקועים בנים, דכתיב בנים אתם להשם. אמרתי, התשובה של רבי עקיבא עדיין תמונה ברור, כי לא קורה, אם המלך כעס על בנו, יכול להיות שהמלך באמת רוצה להניש את בנו עונש מוות. לא ברור שהוא יחמול. התשובה היא לא לגמרי ברורה, אבל המעניין הוא, זה עושה אנלוגיה לעבד, זה עושה אנלוגיה לבן. כל אחד מהם משתמש בפסוק. הרי תולוסופוס אומר כי לבני ישראל עבדים, הפסוק עבדים, מוכיח שאנחנו עבדים. רבי עקיבא אומר, בנים אתם להשם אלוקיכם, אז אנחנו בנים. אז איך נכריע? אמרתי לכם שתולוסופוס היה פילוסוף, אמרתי, מעין תלמיד חכם. מה זה מעין תלמיד חכם? הוא ידע ללמוד לימוד פריסקאי. אמר, יש שני פסוקים. פסוק אחד אומר עבדים, פסוק אחד אומר בנים. איך היה אומר רבי חיים מבריש? צבי דיני! נו, בוודאי, יש כאן חינוק. הוא אומר כך, אמרנו, אתם קויים בנים וקויים עבדים. הוא אומר, מה חינוק? בזמן שאתם עושים רצונו של מקום, אתם קויים בנים. ובזמן שאם אתם עושים רצונו של מקום, אתם קויים עבדים. ועכשיו, אומר טוב נוסרוס, הייתי אומר, רבי עקיבא, איפה אתה ואיפה אני? אנחנו, אני כובש, אתם חרב מקדשכם,
ועכשיו אין אתם, למה? מפני חטאינו גלינו על זה, נכון? ועכשיו אין אתם עושים רצונו של המקום? לכן אתם עבדים. המחלוקת הזאת בין רבי עקיבא לבין תומס תומס, שאחר כל, שאנחנו יודעים כאן בגמרא לשם שם, היא מתמצאת בשאלה האם אנחנו בסטטוס... כאילו רבי עקיבא אומר, אנחנו תמיד בנים. תומס תומס אומר, לא, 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 לא. לפעמים אתם עבדים. כשאין אתם עושים רצונו של מקום, אתם עבדים. עד שאתם עושים רצונו של מקום, אתם בנים. המחלוקת הזאת היא בעצם מחלוקת תנאים. שימו לב, הגמרא במקום בקידוש עם דף למדבר מאוד א', מקור חמש, בנים אתם להשם אלוקיכם, בזמן שאתם נוהגים מנהג בנים, אתם קרויים בנים, אין אתם נוהגים מנהג בנים, אין אתם בנים, דברי רבי יהודה, למי מתאים רבי יהודה? תאונוס רבוס. רבי מאיר אומר, בין כך ובין כך, אתם קרויים בנים, למי מתאים רבי מאיר? רבי עקיבא. זה נראה שהמחלוקת של תאונוסרופוס ורבי עקיבא זה ברבי מאיר. תאונוסרופוס אומר כמו רבי יהודה, בזמן שאתם נוהגים מנהג בנים אתם קרויים בנים, אין אתם נוהגים מנהג בנים אתם קרויים בבנים. לעומת זאת רבי מאיר אומר בין כך ובין כך אתם קרויים בנים. תאונוסרופוס שווה רבי יהודה, רבי עקיבא שווה רבי מאיר. אתם יודעים מה הדבר המדהים? הדבר המדהים הוא מה שכתוב במקור שש, בארבעה מקומות בגמרא. רבי מאיר ורבי יהודה, כל מקום שיש מחלוקת בין רבי מאיר ורבי יהודה, הלכה כרבי יהודה. דיינו גם פה, גם במקום חמש הלכה כרבי יהודה. דיינו בזמן שאנחנו נוהגים מנהג בנים אנחנו קרויים בנים, בזמן שאנחנו לא נוהגים מנהג בנים אנחנו קרויים אין קרויים בנים, זה בדיוק מה שאומר תאונוסרופוס. לכאורה, בדיון בין תאונוסרופוס לבין רבי עקיבא, צודק תאונוסרופוס. בזמן שאנחנו לא נוהגים מנהג בנים, אנחנו קוראים עבדים. ואז, אם אנחנו נותנים צדקה, או אנחנו עושים פעולה כלשהי, שהיא באה לשנות מציאות שהקדוש ברוך הוא יצר בעולם, אנחנו לכאורה פועלים נגד רצונו של הקדוש ברוך הוא. לא לכאורה, אלא פועלים נגד רצונו של הקדוש ברוך הוא. ואז העבירה גדולה. ואז צדקה היא בעצם עבירה גדולה. כדי לענות על הדברים האלה, אבל יש סיפור שכולנו מכירים, מלכים ב', הסיפור בין אלישע והאישה השולמית. אלישע כנראה אהב לנפוש בעיר שונם, ומסתבר שהיה לו שם צימר קבוע, כן? ממש. זה הסיפור, מקור שבע, והיא היום יבוא אלישע השונם, ושם אישה גדולה, תחזיק בו לאכול לחם, והיא מדי עוברו יסור שמה לאכול לחם. מתון הרי לאישה, אומרת האישה לבעלה, הנה בידעתי כי איש אלוקים קדוש עובר עלינו תמיד, נעשה נע על יד קיר קטנה ונשים לו שם מיטה ושולחן וכיסא ומנורה, והיה בבואו אלינו יסור שם. היא אומרת, אוהב בו, בואו, יהיה לו צימר קבוע אצלנו, עליהם. והיה היום, ויבוא שמה, והיה שר אל העלייה וישכח שמה, ויאמר גחזי נהוג, רע לשולמית הזאת ויקרב לה ותעמוד לפניו. ויאמר לו, אמונה אליה, הנה חרדת אלינו את כל החרדה הזאת, מה לעשות לך? אם הסיפור היה נגמר כאן, הייתי אומר, זה יופי, סיפור אנושי, פשוט. אלישע, איש קדוש, ביקר דרך קבע בשונם, הייתה שם אישה חשובה, צדקת, החליטה שכל פעם שהנביא מבקר איש אלוקים, ידע שאת איש אלוקים קדוש, זאת אומרים, היינו סימנים, לא משנה. הוא יבוא אצלנו, נעשה לו על יד קיר קטנה, מיטה, שולחן, כיסא המנורה. והנביא מחליט לגמול.
יפה. סיפור אנושי, יפה, מחנך, הכל. הקטע היחידי שקשה לי זה מה שקורה עכשיו. דו השיח כאלה, הנביא רוצה לגמול. מה לעשות? נו! נביא, איש קדוש, היום, לו זה היה היום, והיה מגיע הנביא אלישע לשבות ברעננה, אני לא יודע לגבי רעננה, אבל בתוך בבני ברק, היו מודעות גדולות, צדיק, בעל העיר, היה כתוב איפה הוא עושה את שולחנו בערב שבת, כבר מן הסתם יבואו אנשים, יעמדו בתור, למה? לבקש ברכות. זה התחום שלו, נכון? איש קדוש, מומחה, לתת ברכות, להתפלל. לא, הייתי מצפה, שמה יציע לנביא, אומרתי, בוא, יש משהו שאני יכול להתפלל לבורא, אולי יכול לתת לך איזה ברכה. מה מציע לנביא? היש לדבר לך אל המלך או אל שר הצבא? אמרתי, אני יושב עם המלך. גם אנחנו לא זכור לנו שמערכת היחסים בינו לבין המלך הייתה מי יודע מה טובה, אבל לא משנה. אני, יש לי ככה מהלכים אצל המלך, אנחנו מפגשים פעם בשבועיים, את רוצה שר הביטחון, ברק, אנחנו יושבים פעם בשבוע, את רוצה שככה אני אזרוק לו איזו מילה טובה עלייך, ואתה משפשף רגע את העיניים ואתה אומר, רגע, פתאום הנביא הקדוש, האיש שכוחו בתפילותיו, כוחו במרכותיו, כל מה שמציע זה שירות של לוביסט ממוצע. מציע מין מתווך פוליטי קטן, מתהדר בקשריו עם המלך ושר הצבא, ומציע לאישה הזאת, אולי אני אעשה לך איזה... אגב, אתה גם שואל את עצמך, מה לאישה הזאת ולמלך? בכלל לא ברור שהאישה ידעה מזה המלך. כי אני לא יודע אם היה לה כבלים, או היה לה טלוויזיה. חבר'ה, בשונים, איזה תקשורת הייתה בין שם לבין אנשים שנולדו בשונם, חיו בשונם, מתו בשונם, מי הוא ידע מי המלך, מה המלך, מי שר הצבא, מה האישה הזאת, אגב, אם אלישע הוא נביא, ואדם שיש לו רוח הקודש, גם יודע שלאישה הזאת, כשנאמרו הדברים, אין לה ילדים בכלל. זאת אומרת, אפילו לא שהבן שלה הוא בהסגר, והיא רוצה שהבן שלה יבוא משריון לצנחנים, או מצנחנים לגולן, אני לא יודע מה, לא. מה? ממש, קודם כל, הוא שואל שאלות שמתאימות ללוביסט, למתווך פוליטי קטן, ולא משהו שמתאים לאיש קדוש, ברכות, תפילות. בית, הן נראות לא רלוונטיות לגבי האיש. ממש, השאלה שהוא שואל לא ברורה. אבל הוא שואל. מה שלא פחות ברור זה התשובה שלו. הרי הכל הוא שואל, תגידי, את רוצה שאני אדבר עם המלך או עם שר הצבא? תראו, לשאלה כזאת יש שתי תשובות אפשריות. או כן או לא. את רוצה שאני אדבר? כן או לא. מה עונה לו האישה? ותאמר, בתוך עמי אנוכי יושבת. לעניות דעתי זה מכאן לחמיצר מן הנביא. כשאתה תוצאה שאני אדבר עם המלך, עם שר הצבא, אז היא אומרת לו, בתוך עמי אנוכי יושבת. זה באמת פתגם יצא מן הכלל. מה זה? הרבה אנשים משתמשים בו, הרבה אנשי ציבור אומרים, בתוך עמי אנוכי יושבת. זאת אומרת, אבל אחר כך אתה שואל את עצמך, רגע, אז בתוך עמי אנוכי יושבת כן? או בתוך עמי אנוכי יושבת לא? את רוצה שאני אדבר? מה התשובה? השאלות שאני מעלה כאן, כבר מועלות בזוהר, אותן שאלות. מקור שמונה, ויהיה יום, מה נו יום אדר? איזה יום המדובר? עולי הזוהר היו יום הטבע דראש השנה הרי, להתפקדו בי הכרות דאלמה והתפקדן בי דאלמתנו, זה יום טוב של ראש השנה, שבו נפקדות ההכרות בעולם, וכל בני עולם.
ומה לעשות לך, יש לדבר לך אל המלך ולשר הצבא, שאלה זוהר, וכי מי נדע למה? הצליחה לגבי איש פית את הדלו, נפקה ולא עזה תולרה לה בערך על הדמקה. ואני לא חושבת שאלה כזאת, שהיא לא רלוונטית לגבי האישה הזאת. היא לא הולכת, לא יוצאת ולא עולה, ולא הולכת ולא עולה בערך על המלכות. אלא מסביר הזוהר. יום הדה, המדרים, וכל מעל מלכבים בדה, זה היום שבו כל בני עולם עומדים בדין. ובאחור יומה, ביום הזה, יקרקו שבריחו מלך המשפט. ביום הזה, המלך, זה לא המלך בירושלים, המלך זה הקדוש ברוך הוא. ועל זה הוא אומר, אמר לה, היא הצליח לגבי מלכה אילה על עובדים כמיידה. עכשיו אנחנו מבינים, הוא אומר, אז יעבי את המלך, ועזבי את שר ביטחון. המלך זה הקדוש ברוך הוא, שר הצבא זה שר צבא מרום, הקדוש ברוך הוא. זה באמת לא הצעה של איזה לוביסט, זה לא הצעה של איזה פוליטיקאי קטן או מתווך, זו הצעה של נביא. אז את ההצעה אנחנו מבינים, אבל את התשובה עדיין לא. ואז היא עונה לו, ותאמר בתוך עמי אנוכי יושב, שואל את זה, מה היא קרה, מה היא אומר? אלא בשעת הלדין התאמר בעמל לא יפרש ברנש בלכודוי. אם אתם יודעים מה, אולי במקום ניקור ברמית, כבר אתם יודעים משהו. היא אומרת לו ככה, תשמע, בזמן שווים בעולם, עדיף לאדם שלא יעמוד לבדו. למה? כי אם אדם עומד לבדו, גם אם הוא זכאי, הוא יצא חיים. ולכן עדיף לא לפרוש. אני בתוך המינוח יושב. עזוב, אל תדבר עליי. עכשיו, פה יש לוגיקה חדשה. מה זה? גם אם הוא צדיק, גם אם הוא זכאי יוצא חייו, למה? זה מין שיטת משפט מיוחדת. מוהי ורבותיי, זו שיטת המשפט שלנו. למה שיטת המשפט שלנו? וכולנו מכירים את הדמרה הרבה קוספדאי, כן? שלושה ספרים נפתחים, כולנו יודעים, כך גם אומר הרמב"ם, שביום הדין שוקלים זכויות של אדם מול עוונותיו, ממש, שוב, כמו בגן או עוד לפני הגן. חודש תשרי, מאזניים, כף של זכויות, כף של עוונות, הכף שמכריע, קובעת אם אתה צדיק, אם אתה רשע. רואי רבותיי, למרות שבהרבה ממדינות העולם, כולל מדינת ישראל, המאזניים הם סמל המשפט, אבל למה לאמת? המשפט שלנו לא מתלהל לפי מאזניים. מאזניים יש אולי חלק שולי. למשל, נניח שאדם עומד לדין כי הוא גנב, לא סכום קטן, לא כיכר. גנב מיליונים. גנב מיליונים. שמעתי אתמול מאבשלום קור, אמר שיש אנשים שאומרים שלא דבק רבב בבגדיהם, אבל דבקו רבבות בחיציהם, אוקיי? אז אם כן, אדם שגנב מיליונים. עומד לדין. נניח שאשמתו תוכח מעל לכל ספק. יפה. אדם מורשע בגניבה של 40 מיליון. אז מה? לפני פסק הדין יביא השופט, יגיד, רבותיי, תכניסו מאזניים, נשים את כל הזכויות, נשים את כל ההבנות, ונראה אם יש יותר זכויות, אז אני קובע שהוא לא אשם. אני לא יודע, לא. יש, אני לא משפטן, יש כאן משפטן, אני דוקטור שיין פה, הרב דוקטור שיין. שאלה, יש סיכוי לכך שבית משפט, אני מישהו שאשמתו הוכחה למעלה מכל ספק, אוקיי? הוא הודע, יש הכל, עדויות, מצולמות, חוקר פרטי. Okay. יש הוכחה שהוא גנב 10 מיליון. אז מה? אבל על המאזניים אמרו שיש לו הרבה זכויות, ואולי יותר זכויות מעוונות. אז מה, בגלל זה לא ירשיעו אותו? יכול להיות שזה יהיה בטיעונים לעונש, נכון? יגידו, תראה,
פעם ראשונה, מעל, אדם נורמטיבי, אדם ש... בטיעונים לעונש, אין דבר כזה, שיזכו? זכאי או לא זכאי? בואו לא נבלבל בהרשעה, הרשעה שקובעת אם אדם חטא או לא חטא, אם אדם צריך או הרשעה. לבין טיעונים לעונש. אבל ברור שגם בטיעונים לעונש, זה לא שבו אתם משמעים, אה, אבל הבן אדם הזה הוא התנדב כל שבוע לשעה בבית אבות, אז אנחנו נשלח אותו. לא, יכול להיות שיקלו בעונשו, אבל העונש הוא יקבל. לכן, בעצם הקונספט הזה ששוקלים עוונות מוסריות, זה לא קיים בשום מערכת משפטית. שוב, זה אולי קיים בקשר של טיעונים לעונש, אבל לא בשאלה אם אדם זכאי או חייב. ומגיע לעונש. וכבר אומר שעוד יש כי אדם אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. אין אדם שאין לו עוונות. מוריי ורבותיי, אם אין אדם שאין לו עוונות, ביום הדין יש לו עוונות. ועל העוונות האלה הוא צריך לשלם. לכאורה זה מאוד מדכא. כי פירושו של דבר שביום הדין אנחנו לא יכולים לצאת בלי עונש. אמרתי, במערכת משפטית, כל מערכות משפטיות שאנחנו מכירים אין דבר כזה. אבל יש מערכת אחת יוצאת מן הכלל. גם היא מערכת של חוקים, גם היא מערכת של תמולים, של שכר ועונש. זו המערכת בבית. גם בבית קובעים כללים. וההורים מעמידים לילדים כללים. זה מותר לעשות, זה אסור לעשות, זה צריך לעשות וכולי. אבל פה יכול לקרות שכשהילד חוטא, כשהילד שוגג, כשהילד פועל נגד רצון ההורים. אבל כשההורים באים כאן לעשות פעולה חינוכית, והם שוקלים את התמונה ורואים את התמונה הכללית, אז יכול להיות שההורים אומרים, אוקיי, חיובי, הוא מתחרד, הוא מבין, הרי המטרה היא לחנך, המטרה שהוא ידע מה מותר לעשות, הוא מבין עכשיו מה מותר לעשות, מה לעשות, ולכן יפטרו מעונש. זה בדיוק גם עיצומה של המחלוקת בין רבי עקיבא לבין תור הסופוס, האם הקדוש ברוך הוא מטפל באיתנו בנו כמו שמטפלים עם ילדים, או כמו שמטפלים עם עבד, עם שכיר. כמו שמטפלים במערכת המשפטית זה לא קיים. במערכת הביתית זה קיים. למה שאומרת האישה לרבי עקיבא? אומרת, תשמע, יש שתי אפשרויות. או שידון אותי בתור עבד, ממה שאני. או שזה כמו משפחה. אבל היא אומרת, בעבדים, אתה יכול להגיד, יש עבד טוב ועבד לא טוב. יש אחד שהוא עבד שאתה רוצה שימשיך להיות עבד, יש אחד שאתה לא רוצה שימשיך להיות עבד. אבל במשפחה אין דבר כזה, אין אחד שהוא יותר בן מהשני. אני בן כמו שהוא בן, כמו שהיא בת. כאן אין הבדל. היא אומרת, היום, ביום הדין, אני רוצה שהקדוש ברוך הוא לא יסתכל עליי בנפרד, בנפרד מאחרים. כי אם בנפרד מאחרים, אז יכול להיות שיש דברים שאני מאוד טובה, טיפלתי מאוד יפה בנביא אלישע, אבל יש דברים שגם אני לא טובה. ואני מצטרך לשלם. אני מעדיפה שהקדוש ברוך הוא יסתכל עליי כחלק ממשפחה. ואז, אני בעצם, את העיקרון הזה, כל אחד ואחד מאיתנו אמרו לא פחות משש פעמים בכל אחד מימי ראש השנה. היום הרת עולם. היום יעמיד במשפט. כל יצור רבים. עכשיו אנחנו מדברים על שתי אופציות. אם כבנים, אם כעבדים. ומכאן המסלול ברור. אם כבנים, אפשר לדבר על רחמנו, כרחם אבל בנים. כי במשפחה האופציה הזאת קיימת. אם כעבדים, האופציה הזאת לא קיימת. איננו לך תלויות, עד שתוציא כאור משפטנו. אז הולכים עד הסוף. האינטרס שלנו כבנים! אבל כאן נחזור למחלוקת. הרי סוחר, לכאורה צודק תומסופוס, אנחנו לא בנים, אנחנו עבדים. מוריי ורבותיי,
מחלוקת בין תורנוסופוס לרבי עקיבא, היא לא מחלוקת בין רבי יהודה לרבי. תורנוסופוס מדבר על בזמן שאתם עושים רצונו של מקום, או אין אתם עושים רצונו של מקום. רבי יהודה מדבר על משהו אחר. אתם נוהגים מן הגבנים, או אין אתם נוהגים מן הגבנים. אם אני נוהג מן הגבנים או לא, זה לא ביני לבין הקדוש ברוך הוא, זה ביני לבין האחים שלי. אם אני רואה אותי, את עצמי בדיוק כמוהם, אני לא יותר טוב, אני גם לא פחות טוב. אני לא שווה יותר, אני לא שווה פחות. ברגע אני מבין שאני חלק מהמשפחה, בדיוק כמו איתן, משותו של שונמי, אני חלק מהמשפחה, אני לא יודע, אל תדבר עליי, אני לא יותר טובה. ברגע שאנחנו מבינים את זה, ברגע ששלום בינינו, ברגע שאנחנו מבינים שכולנו משפחה אחת, כולנו באותו מעמד, אז אנחנו קרואים בנים, למה? כי מקור עשר, בדרך שאדם רוצה ללך במון לפנות, אתה רוצה לראות אותך כבן, כך יראו אותך. ברגע שאנחנו לא רואים את עצמנו כבנים, ברגע שאני מנסה להדגיש עד כמה אני יותר טוב מאחרים, עד כמה אני יותר בן של הקדוש ברוך הוא ממנו. אומרת לדברו דיפרנציאציה, דיפרנציאציה קיימת רק אצל עבדים. ולכן, יהיה החשבון של עבדים. אם כבנים, רחמנו כרחם הבנים. לא בכדי אומרים חז"ל, שהעבירות שבין אדם לחברו גם ורקבורים אינו מלחמה. אינו כוח. למה? כי יום הכיפורים זה יום הדין. ביום הדין, אם חטאת, אתה צריך לשלם. ולכן שאלו את החוכמה, חטאים תרדף רע. שאלו את הנבואה, חותם אהרן שור. יש לנו אפשרות אחת. תשובה. ותשובה גם יכולה אפילו להוציא אדם בירוש. מתי? כשאנחנו שווים במקורות. וכשאנחנו מבינים במקור שאנחנו בנים להשם אלוקים, שאנחנו נקודנו משפחה אחת, שאנחנו צריכים לשמור על המרקם המשפחתי, המרקם החברתי, המרקם שלנו כאן. וכשאנחנו מבינים את זה, כשאנחנו עומדים לפני הקדוש ברוך הוא כדבוקה אחת, כמשפחה אחת גדולה, כשאנחנו מסירים את כל המחיצות, אנחנו אפילו מתירים להתפלל עם העבריינים, זה הכי קשה, לכל אחד, כולנו יודעים לסווג אנשים, לדרג אנשים, אם זה כן, אם זה לא, ובערב יום הכיפורים אנחנו מפילים את כל המחיצות האלה. אז, כאשר אנחנו באמת נוהגים מנהג בנים, אז אנחנו יכולים לבקש מהקדוש ברוך הוא, רחמנו כרחם אב על בנים. יהי רצון שנזכה כולנו להיות בנים להשם אלוקינו, ובזכות זה הקדוש ברוך הוא ייטיב עם עם ישראל כולו את החתימה, והשנה שזה עתה החלה שנת תשע"ג, תהיה שנה של שלום אמיתי לעם ישראל, שנה של בריאות טובה, פרנסה טובה, בשורות טובות, ישועות ונחמות לכלל ישראל ולכל תורה טובה בישראל. יישר כוח, אני מודה לרבני הרב פרופסור דניאל הרשקוביץ על המדע והטכנולוגיה שצריך לברוח. אנחנו ניקח עכשיו הפסקה של 5 דקות עד 4:15. ב-4:15 השיעור הבא, השיעור של הרב אמיר נוראי.